אחד הדברים הכי חשובים בחיי האדם, גם מבחינה תורנית, מבחינה רוחנית וגם מבחינת בן אדם, זהו עניין המידות של האדם, תיקון המידות, שאדם שיש לו מידות טובות, דרך ארץ קדמה לתורה. אדם שיש לו מידות טובות, זה גן עדן גם לעצמו, עזוב את האחרים שגן עדן להם להיות איתו, לעצמו יש גן עדן. הוא לא כועס על כל דבר. אדם שכועס נאמר עליו, עוכר שערו אכזר. מה אתה אוכל את הבשר של עצמך? מה אתה משתולל? אתם יודעים, אמרו פעם שכעסן זה, מה זה, איך ניכר כעסן? רתחתי! אני אומר גם קוראן לזה, לא תרתח ולא תחתה. ריתחה, ריתחה זה כעס. אז אדם שכועס הוא נקרא רותח. אם שמתם לב שיש סיר או פינג'ן על הגז, זה שם המים, אז המים עושים, נכון? מה הם עושים? הם מבעבעים, ולמי הם מרביצים? לעצמם. הכעסן, הראשון שסובל, זה ירביץ לעצמו. הוא סובל. מה יש לך? אתה משוגע? רגע. מה הכעס עושה? הכעס מוביל את האדם לסכנת נפשות. האדם שכועס, עולה לו על לחץ הדם, יש כאלה שמתו באמצע הכעס, מתו במילוי תפקידם. באמצע הלכו. הלחץ דם, סכנה, אדם נמצא שהוא כועס. לכן אדם צריך ללמוד לא להיות גאוותן, כי גאווה היא שורש כל המידות הרעות, וכעס בא מגאווה. איך לא עשו מה שאמרתי? וואה. תאר לך שהקדוש ברוך הוא היה כמוך, כולם היו מתים מזמן. איך לא עשו מה שאמרתי? לא נשאר אחד פה. הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח, תלמד ממנו. מהו רחום? אף אתה רחום. מהו חנון? אף אתה חנון. מהו גומל חסדים? גמול חסדים. זאת אומרת, רבותיי, מידות זה קודם כל בשביל לחיות עם עצמך. יש פעמים שאדם גם כועס על עצמו. חסיתי דבר כזה. אם יש לו אמונה, אז הוא גם לא כועס על עצמו, כי הוא מבין ש... בואי נראה. יש בורא לעולם, יש מנהיג לבירה, יש מישהו שמכוון, מהשם יצעדי גבר קוננו, השם כיוון אותך. אז מידות, רבותיי, זה דבר נפלא, ובוודאי לסובבים את האדם. כמה נוח לחיות עם אדם שהוא נוח, נעים הליכות, מדבר בענווה, מדבר בדרך אחרת, מדבר באהבה, בכבוד לכל אדם. הוא לא מדבר מגבוה מלמעלה, אלא מלמטה, אדרבה, הוא נותן לכל אדם, כמו שכותב הרמב"ן באיגרתו, כל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. אתם יודעים איזה דבר זה? אדם מגיע למצב שהוא מסתכל תמיד על השני יותר גדול ממנו. אם הוא עשיר ואתה עני, הרי הוא עשיר ואני עני, אז הוא יותר גדול ממני. ואם הוא עני ואתה עשיר, תזכור טוב. שאם הוא אני ואתה עשיר, אז אם הוא עושה עבירה, הקדוש ברוך הוא מחשיב לו אותה כשוגג ואתה כמזיד. שימו לב, לכל דבר הרמב"ן מצא, חז"ל מצאו, יש משהו תמיד שהוא מעליך, אז מה אתה עושה רע? לא, הוא לא נורמלי. הוא לא נורמלי, ועל העבירות שלו הוא פטור. הוא שותה, ואתה חייב. תמיד יכול לראות משהו שבשני, שאולי בשבילך זה נראה חיסרון, אבל זה מעלה לגביך. אז מה אתה מסתכל על מישהו אחר, כעל קטן ועל שפל? אתם יודעים, היום הייתי, היה לי איזה סידור בעיר, היה לי איזה מקום, איזה עניין להיות לא משנה, בבניין שם של יד העירייה. אז ירדתי למטה, היה שם חנות של תבלינים וזה, אמרתי, יאללה, אני אקנה קצת דברים לשבת. פיצוחים וזה, נכנסתי, קניתי דברים, אני פוסע, אני לא תבינו, אני עם מסכה בתוך החנות. אני פוסע ימין, אני הולך כרגע להביא משהו, היה שם איזה בן אדם אחד, מבוגר, חילוני, איך שאני הולך, הלך עד סוף החנות. כל פעם שאני מתקרב, הוא הולך עד סוף החנות, כי הוא רואה איזה מצורע. מה אתה רוצה? וזה היה בולט, כאילו, כל תזוזה שלי, הוא הולך עד סוף החנות. רציתי לרדוף אחריו, שיברח החוצה אולי. אז אמרתי, אחרי זה שהוא יצא לבעל החנות, אמרתי, תגיד, מה זה הדבר הזה? מה עד כדי כך? מה, בגלל שאנחנו דתיים, אז אנחנו חרדים, נושאים נגיפי קורונה, אתם מבינים? אז היה זה מישהו אומר לי, כבוד, תגיד לי, אתה רב? אמרתי לו, נו. אם אתה רב, אומר לי, אתה לא צריך להתייחס אליו, אני לא מבין אותך, אתה מורם מה? אמרתי לו, כן, אני לא כועס אליו. אני מזועזע. אמרתי לו, אני מזועזע. לאן הביאו את העם הזה? כל כך לסנוע אנשים סתם. סתם. מה עשו לאנשים האלה? מה, אתם חושבים שבאמת זה בא לו מהבטן? זה התקשורת. אתם לא זוכרים מה עשו לנו בתחילת הקורונה, הדתיים מפיצי מחלות? אתם לא זוכרים מה זה היה? זה פשוט מטורף.
אם יש מידות ודרך ארץ, רבותיי, העולם נראה, ההרמוניה, החיבור שבין בני אדם, כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. מה זה חסד? חסד זה נתינה, זה אהבה, זה חיבור. כשיש ניכור בין בני אדם, רבותיי, זה העולם הכי מכוער שיכול להיות על האדמות. אין יותר מכוער מזה, שיהיה בית יפה, איך אומר שלמה המלך, טוב, פת חרבה ושלווה בה. אתם יודעים מה זה פת חרבה ושלווה בה? קרים בבית, אוכלים פת חרבה, לחם יבש. זה מה שיש להם לאכול, אין כלום. מה על תפריט? לחם יבש. בצהריים, לחם יבש. בלילה, לחם יבש. זה מה יש. אבל שלווה בה. כולם שלווים, כולם אוהבים, כולם ברורים. מבית מלא זבחי. בית מלא בשר, אבל זבחי ריב. כל היום יש שם מריבות. מה שווה כל האוכל, כל ההדר והנוי והפאר, וכל היום שם הולכים רבים וכועסים וצורחים וצובחים ואולי אפילו מרימים ידיים ואלימות אחד כנגד השני. זה שווה משהו? מה שווה? טוב שבת פינת גג מאשת מדנים. מה אני צריך את כל זה? לא צריך. כשיש שלווה, זה עולם אחר לגמרי. רבותיי, תדעו לכם, מידות זה דרך ארץ קדמה לתורה, לפני הכל, קודם כל זה מידות. זה לדעת להתנהג, לדעת להיזהר בכבוד האחר, לדעת לא לפגוע גם באקראי. גם באקראי שלא יצא מצב שהוא נפגע. אבל אני לא התכוונתי. לא התכוונת. אומר החפץ חיים על זה, לא התכוונתי. אומר דע לך, בן אדם לחברו זה אש. באש שמכניסים את היד גם בלי כוונה, מקבלים גבייה. אין, לא התכוונתי. תחשוב לפני שאתה עושה משהו. לפני שאתה מוציא מילה, תחשוב. אולי יש פה משהו רגיש. היה הרב שלמה זלמן נויר בחלב השלום. אי אפשר לתאר מה זה האנשים האלה. המוסריות, אנשים מדברים ברחוב על מוסריות, ומי מדבר? אלה שדואגים לחתולים. שמעתם? ברוך השם, חברים, בשורה גדולה. חתולי הרחוב לא יהיו רעבים יותר. 12 מיליון שקל של המדינה. שיוצא מהמיסים על החד פעמי, הולכים לחתולי הרחוב. שמעתם או לא שמעתם? עוד לא שמעתם? חתולי הרחוב הולכים להיות צבעים. ברוך השם, יש ילדים שאין להם מה לאכול, יש הומלסים בקיץ שאין להם חימום, מתים מהיפותרמיה. אף אחד לא מדבר עליהם. הוא התפותר, הוא הומלס. אתם יודעים, כולו תווית. כמו שיש דוב, יש איגואנה, יש הומלס. זה סוג של חיה כזה, שבחורף הוא מת. אתם מבינים? זה פשוט מטורף. מה זה הומלס? זה אדם כמוני וכמוך. יכול להיות שפעם הוא היה מיליונר. והיום הוא נזרק לרחובות ויושן לספסלים. למה אף אחד לא דואג לו? דואגים לחתולים. מי דואג לילדים שהולכים ליפול בהפלות? מי דואג לכל מיני מקרים של חולים שאין להם כסף לניתוח בחוץ לארץ? סל התרופות לא מספסד, אז מה? תמות. מה זה שאני עושה? תמות. קח את הכסף הזה, תדאג לאנשים האלה. חסר מה לעשות עם כסף. 53 מיליארד לשונאי ישראל, לרוצחים, איזה יש כסף. וזה כל היפי הנפש שאמרו, כספים ייחודיים לחרדים. תראו מה הם עושים, תראו מה הם עושים. לוקחים את הכסף של כל שלי, שלך, שלנו, ועושים בו כבתוך שלהם, כאילו זה של אימא שלהם. זה פשוט מטורף. רבותיי, מידות ודרך ארץ והומניות, זה לא דיבורים. זה מהי זה? תורה מחנכת את האדם לעצב אותו, לעשות ממנו בן אדם. וזה מה שאתה תראה אצל גדולי ישראל. דבר ראשון אצל גדולי ישראל, רבותיי, זה לא הגדלות שלהם בתורה. כמה שהגדלות שלהם בתורה הייתה, כך גדלות המידות שלהם הייתה. וזה פשוט, לשמוע סיפורים, זה לפעמים, זה מסמר שיער. אתה אומר, עד איכן. הרי רבי לוי יצחק מברדיצ'ו בעליו השלום. אתם יודעים מה שזה? אתה יודע מה זה הרגשה של רב עיר? הם לא רצו אותו בעיר שלהם בברדיצ'ו. אתם יודעים מה הם עשו לו? הם ציירו אותו. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם איך הם ביזו אותו וציירו אותו. עד כדי כך שיום אחד הם לקחו את אשתו, אולי בבית, אשתו והילדים. אתם מכירים את המסעית של האופסה, של הזבל? פעם זולה, המסעית, זה היה עגלה של סוס. עגלה עם סוס, עם מסעית זבל. שמו את אשתו והילדים על הזבל, וזרקו אותם בחיריה. מה אתם אומרים? מה רב כזה אמור להגיב? שמתות וחרמים ונידויים וקללות לכולם. בלב יצחק מברדיצ'ו שנכנס לבית הכנסת. שהוא שמע את זה, פתח את ההיכל והתחיל לפקוט. כולם נבהלו, אמרו זהו, הרב הולך כלל אותם, אלה לא יגמרו את שנתם. הלכו ושמו את האוזניים שלהם בחלון לשמוע מה הוא אומר. ריבונו של עולם, אני מתחנן לפניך, תמחה להם. מה? שמו את ישראל, הילדים בזבל, תמחה להם. הם תינוקות שנשבו, אין להם דעת, הם לא מבינים. הם לא מבינים אותי, הם חושבים שאני שונא אותם. אני מבין, גם אם אני הייתי חושב כמותם, גם אני הייתי נגח. מה זה?
זה לא אנושי כבר. אותי אנשים, הרב שלמה זלמן, כמו שסיפרתי לכם עליו השלום, מישהו סיפר שבא אליו איזו אישה אחת ומהבניין שלו, ושאלה אותו אם יכולה לקרוא לבן שלה בשם משה. אמר לה, משה זה לא טוב. מה? איפה שמעת, משה רבנו? אמר לה, לא, תקריא לו, אמר לה שם אחר. טוב, שמע בקול הרב. מישהו מהתלמידים שואל אותו, כבוד הרב, משה זה לא טוב? מה השם של משה? אמר לו, חס ושלום. מצוין. אין שם יותר טוב ממנו. אז למה הרב אמר לו? אמר לו, אני אגיד לך. יש פה שכנה אחת. בית סמוך. היה לה בן שקראו לו משה. והוא נהרג בתאונת דרכים. והיא גרה פה. דרך השאלת הזה יגדל, ואמא שלו תקרא לו משה, משה, והיא תשמע. ויעלו לה זיכרונות והיא תצטער. איך אתן לה לקרוא לו משה? אתם שומעים רבותיי, מי היה חושב על זה? איזה קו מחשבה בריא? מה אכפת לי ממנה? מה אני מתכוונת לפגוע בה? לא! זאת אומרת, אני צריך להגיע למצב שלא יהיה אפילו איזה משהו שמישהו ירגיש, אולי לא נעים, אני לא אעשה את זה. רבי עקיבא איגר. אתם שומעים רבי עקיבא איגר, רבותיי, שומעים את המילה גאון רבי עקיבא איגר, זה בישיבות מתעלפים. כל קושייה שלו, גיליון השס, זה צריך עיון. והקושיות שלו זה לא כותב קושייה, הוא כותב עיין. עיין אחד, זה תעיין שם. ועיין, שמה, מזה לזה תקיש, תראה קושייה. ועיין ועיין, בקיצור, עיין, עיין, שצריך עין. ובסוף הוא כותב צריך עיון, הוא לא ענה. אח שלי, זה צריך עיון עד המשיח. ואם הוא כתב צדיק עין ג' צריך עיון גדול, גם אליהו הנביא צריך לעשות פלפולים. אי אפשר להבין. גאון רבי עקיבא איגר לא היה כגאון. בתורה היה גאון במידות. גאון במידות. אז הוא, הגאון רבי עקיבא איגר עליו השלום, הוא פעם, הוא היה עני. עני, עני בכסף, אבל עשיר בתורה. איזה חיים. חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו ומרפא. כל כולו קודש. היה לומד תורה. החתן שלו זה החתם סופר. תראו לעצמכם. החתן של רבי עקיבא זה חתם סופר. מפחיד, מפחיד לחשוב מזה עם אנשים האלה. ואותו גאון רבי עקיבא איגר, היה עני, לא היה לו כסף. ערב פסח, הגיע איזה עני אחד, דופק בדלת. בצהריים ככה, אתם יודעים, לפני ליל הסדר. שלום עליכם כבוד הרב, אני יכול לבוא לעשות איתך חג, אין לי איפה. הרב חושב בלב שלו, טוב, שיבוא, נתחלק במה שאין לי, ביחד. אמר לו, בטח, בשמחה, איפה יבוא ויגיע, יראה, רצה וישמע ויפקד. הכניס אותו, עשו סדר, ועם מה שיש, השתבח שמולד, כזה התמצא הספיק, וגם קצת מה שצריך שם, מרור וחרוסת וקצת גם בסעודה בשר, ברוך השם. פתאום באמצע הסעודה רבי עקיבא איגר, אנחנו לא מבינים כמה אנחנו עשירים היום, אנשים לא מבינים, אין לכם מושג, אנשים לא קולטים איך העולם נראה היום. אבותיי, פעם הגמרא אומרת, מי נקרא עשיר? מי שיש לו שני בגדים להחלפה, בגד ועוד אחד להחלפה נקרא עשיר. האם מי שיש לו שתי בגדים גם הומלס אפשר לקרוא לו? למה בזבל אתה יכול למצוא בגדים? כשאני הייתי ילד, מי קנה נעליים? אתם יודעים, מסכנים, חנויות נעליים. סנדלרים היו עובדים. אנשים היו קונים ברזלים, לשים בעקב, היו קוראים לזה פרסה, כדי שלא יחל להם העקבים. היה נקרא ענה, הולכים לסנדלר, תופר לך את הנעל, מדביק. מי תופר היום נעליים? אתה יכול לראות ברחוב נעליים חדשות, זרוקות. למה זרקו את זה? זה כבר לא באופנה. אתם לא מבינים, בגמרא כתוב שניים אוחזים, פרק, אמרה בבא מציעה. מה מדברת על מציאות? שניים אוחזים בתלית. מה זה תלית? לא תלית של בית כנסת, בגד. זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. עזוב אותי, הולכים לבית הדין. אתם ראיתם שניים מוצאים בגד בשוק, ברחוב, הולכים מכות? קח את זה, מה נעשה את זה? נקים את זה את האוטו שלי. קח את זה, מדוקע בגד מהרחוב. אנחנו לא מבינים, רבותיי, איזה עוני היה פעם. איזה הוא עשיר זה שיש לו בית הכיסא סמוך לשולחנו. כך הגמרא אומרת. מי היה לו פעם בית כיסא סמוך? אין דבר כזה. זאת אומרת, סמוך לשולחנו, זה לא ממש ליד השולחן. איפה היה בתוך הבית בית כיסא? סמוך, אני לא רחוק, ביער, אבל קצת קרוב, לפני הרמזור. אתם חושבים על זה, רבותיי, שבן אדם אין שירותים בבית?
והשירותים זה בור באמצע השדה, ואתה באמצע הלילה קם, ואתה חושב ואתה שומע בחוץ, את התנים עושים, מה אתם אומרים? איך אתה הולך לשירותים? הולך או לא הולך? עזוב אותי, בבוקר. אתם חושבים איזה עשירים אתם? באים, קרמיקה. איכשהו מדליק את האור, נדלק ונטה. איזה ריחות בפנים של בשמים ודיקולון. שם היית נכנס, היית מת מהריח. אתם יודעים מה היה שם? חוץ מכבוד המקום, אתם לא מבינים, רבותיי, איך אנחנו... אני לא רוצה להיכנס לכם לפרטים, רוצה להיכנס לפרטים, אתם תשתגעו. פעם היה נייר טואלט? בזמן הגמרא, רבותיי, לוקחים אבנים ומקנחים. בשולחן ערוך כתוב שאנשים לוקחים אבן שכניח בחברו ומקניח בעצמו. תבינו עכשיו על מה אני מדבר אתכם. אני רק רוצה לתת לכם, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אני לא רוצה לשגע אתכם. אבל תבינו איפה אנחנו נמצאים. אנשים אומרים, היום יש לו בידה, בידוש, מגבונית. תגיד, אתם לא מבינים, כלים חד פעמים. רבותיי, היום אנשים מיליונרים. ברז, פותח מים, יוצא מים. יש מקומות, גם לא פותח, שם ככה, עינית. של חריים, מעשי שדים המה. אבל עולם של עשירים אנחנו היום, אבל גם בקי ואיגר היה לאשתו מפה אחת לבנה, שהייתה שומרת אותה רק לליל הסדר. איזה שמירה היא הייתה שומרת אותה? 1,000 שמירות, מה זה המפה של ליל הסדר? לא משנה שהיא כבר הייתה צהובה, אבל בשבילה זה המפה של ליל הסדר. לא היה להם קונומיקה להלבין מפות. קיצור, המפה הזאת הייתה על השולחן. העני הזה שהגיע לרבי עקיבא איגר, יושב על השולחן ובטעות. כשהוא ישב על השולחן, היד שלו זזה ולשפך היין על המפה. וזה חתיכת פדיחה, וואלה, לא מספיק נפלת עליהם, גם המפה היחידה שיש, נחלכת אותה. מה עשה רבי עקיבא איגר? באותו שנייה שהוא קלט את זה. הוא שם את היד על השולחן, ונתן ביתה לרגל של השולחן, שישפך לו גם מהיין. והוא אמר ככה, השולחן הזה לא טוב, חייבים לסדר לו את הרגליים. מה קרה לאורח באותו רגע? גם לרב נשפח, וזה לא בגללי, זה בגלל הרגל, אז הוא בכלל לא, הוא לא התבייש. אתם מבינים על איזה מחשבות הם הולכים? כאילו, מה אכפת לך? הוא התבייש, הוא גרם לעצמו, מה, שיחזיק את הכוס טוב. עד כדי כך. בעקיב האיגר נותן שיעור, אנשים היום מתעלפים. כאילו, אתה יושב, אתה מרגיש, איך היה רגות שובר, הוא היה גאון עצום, מפחיד. ויש לו ספר צפנת פענח. הרב מזוז אומר, צריך צפנת פענח לפענח את מה שהוא כתב. זה גאונות מפחידה, היה לו מבהיל על הרעיון, אי אפשר לתאר. אז הוא פעם הגיע לאיזה בית כנסת, עכשיו בית כנסת, מה, אנשים פשוטים, מה הם מבינים? אז תגיד להם פרשת שבוע, אז הוא חושב שכולם גאונים כמו, אז צריך לתת להם פלפול. מסתכלים עליו ככה, והוא קולט שאף אחד לא מבין כלום, אז אומר להם, הוא קיבל עצבים, הוא אומר להם, אתם יותר גדולים ממלאכים! על מלאכים נאמר, כף רגליהם, רגל עגל, אתם אפילו הראש שלכם ראש של עגל. הוא כל כך, למה אתם לא מקשיבים? הוא לא הבין מה הם רוצים. אתם מבינים? יש מצב שבן אדם כבר הראש לא נהיה ראש של עגל. הגאונות שהייתה לרבי עקיבא איגר זה, אתה יושב שם, אתה נאבד, נאבד לך הראש. אי אפשר לתפוס ראש, זה מעבר למוח. אז הוא הגיע פעם לאיזה עיר, הזמין אותו לאיזה עיר שיבוא שם, שיתארח שם, הוא יתארח בעיר שם, וכל העיר שמחים שהרב הגיע וכו'. טוב, מחכים שיגיד דברי תורה. אמר דברי תורה, ואמר דברים פשוטים, חיכו לשמוע איזה פלפולים. וזה הרב שכולי אמרו, כבייגב, הרב של בית הכנסת, מחילה, אומר יותר יפה ממנו. מה זה, זה סור רעש, אבל כבייגב, מה הוא אמר? קיצור רבותיי, עוד יום ועוד יום, חכים, אולי יגיד כלום. כשהוא יצא מהעיר, שאל אותו מישהו, תגיד, למה לא, למה הרב ככה? מה, אני אגיד לך את האמת. אני ראיתי, אתם יודעים מה זה, איזה כיף זה בן אדם להרגיש, אתה עומד ונותן פצצות וכולם ככה, אין להם מה לדבר, זה הגאווה שלך עולה לרחק שרקיע. מה, אני אגיד לך את האמת. אני יכולתי להגיד, אבל ראיתי שהיה שם איזה איש אחד מהמתפללים, והיה לו בדיוק שבת חתן. ואמרו על החתן שלו שהוא תלמיד חכם גדול. כששמעתי את החתן שלו מדבר, הבנתי שהוא תלמיד חכם באוגנדה. הוא לא מבין כלום החיים שלו. עכשיו, אבל הבעל הבית שלו, החמיב מאוד מתפאר בו. ואם אני אדבר,
כמו שאני יודע לדבר, כולם יבינו שהוא אהבל, אז אני ארוס לו את הכל. הוא אומר, אני באתי לפה לרגע, אני ארוס לו את הכל, אני לא מדבר. פעם אחת הוא הגיע לאיזה עיר, והרב של העיר נתן לו לדבר, ורבי קיבר קלט שהרב הזה גם כן. זה ערב רב, עוד מעט יהיה רב, הוא קצת, עוד מעט יהיה רב. הוא לא יודע כלום החיים שלו, הוא יודע איך הרב בוצפי, השם ישמור אותו, סיפר. הוא אומר, פעם איזה גאון אחד הגיע לאיזה עיר, זה הרב שלנו, איזה רב גדול. לא, לא תורה, לא סחורה, איזה רב. אומר לו, תגיד לי, אתה הרב? אומר לו, כן. במה אתה רב? אומר לו, יש לי לוח שנה. מה? נו ו? ואני אומר לכולם, מתי היום הפטירה של אבא שלו, מתי הוא צריך לעלות יורצייט, מתי זה בר מצווה, וכולם, וואי, איזה גאון, זה הרב. אתם מבינים? הוא אומר, ויש אחד רב, איזה רב זה? הוא לא רב, הוא יודע רק לדבר בהשכרות, קוראים לו דורש של המתים. זה מה שהוא יודע, חוץ מזה לא יודע כלום. דורש של המתים. כמו שהיה פעם גם כן, היה סיפור, היה איזה אחד, בא לבית הכנסת, הוא לא ידע לדבר שום דבר, שום פרשה הוא לא ידע לדבר. רק על פרשה אחת הוא יודע, יש לו חידושים, יש לו איזה דרשה יפה על פרשת קורח. אבל היה פרשת חיי שרה, והעלו אותו. מה הוא ידבר, פרשת קורח? לא ילך. הוא היה מתוכבל, מה הוא עשה? טוב, רבותיי, שבת שלום לכולם. חייה, אני חייב קצת דבק לפני השיעור. לקח את הטבק, כאילו בא לפתוח אותו, ועשה ככה בכוונה שהטבק נפל. איפה הטבק? נראה כאילו בלע אותו אדמה כמו שבלע את קורח. אתם יודעים מה? כיוון שדיברתי על קורח, אני אדבר על קורח כמה מילים. זה מה שהוא ידע, קורח. לא יודע כלום החיים שלו. קורח, קורח, קורח. זה קורח המציאות. אז הוא בקורח. טוב, לא משנה. רבותיי, רבי עקיבא איגר פעם הגיע לעיר הזאת, וראש הרב שם, השם יעזור. נתנו לו לדבר. הוא דיבר גם כן, אותו דבר. אחרי זה שאלו אותו הרב, למה? אמר, אני אגיד לכם את האמת. הרב הזה שם, ראיתי שהוא רדוד. ואם אני אדבר, כולם יזלזלו ברב של העיר שלהם. אני באתי לפה ליום אחד. מה אני צריך פה? אני ארוס לרב את הכל? נתתי להם להבין שהרב שלהם גאון עצום, ואני לא יודע לדבר. בשביל זה אני הולך. תראו כמה חישובים וכמה... יש אנשים, עושה את שלא מכפת לי, אני לא מעניין אותי מאף אחד. מידות, זה קודם כל. כשאדם בונה את עצמו נכון, זה היושר. וכשאנחנו מדברים על מידות רבותיי, אנחנו מדברים על ביתו של אברהם אבינו. זה בית שגידלו בו מידות של דרך ארץ, של אהבת אדם, של חסד, של נתינה, של זריזות. ואל הבקר רץ אברהם, ויתן אל הנער, רש"י אומר, למה ויתן אל הנער ואימר לעשות? למה תותן לנער שרצה לחנכו במצוות הכנסת אורחים? כך לימד את בני ביתו, לעשות, לרוץ. אברהם אבינו שולח את אליעזר, ללכת להביא אישה לבנו יצחק, פרשת שבוע שלנו. הוא קורא ויקרא אברהם, הוא קורא למי? הוא קורא למי? לאליעזר. עבדו זה כאן ביתו המושל בכל אשר לו. שים לידך תחת ירחי. הוא רוצה להשביע אותו. והשביעך עבד אדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ אשר לא תיקח אישה לבני מבינות הכנעני אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אם אל ארצי ואל מולדתי תלך ולקחת אישה לבני משם. זהו. אליעזר עבד אברהם משביע אותו שביעה חמורה. שלא ייקח אישה לבני ובנות הכנענים. הם רעים וחטאים. לך שמה. אליעזר רומז לאברהם. אומר לו, אולי לא טובה אישה ללכת אחריי. רש"י אומר, חז"ל אומרים, אולי, אליי הכתיב. כתוב, אולי בלי ואב. אליי. וכאילו הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה, ממרחק תביא לחמה. לך להביא אישה לבנך. מה אתה מחפש רחוק? אני פה. אליעזר, שלא תבינו, הוא היה ראש ישיבה. ראש ישיבה בישיבה של אברהם אבינו, והיה דמשק אליעזר, דמשק דולה ומשקה מתורת רבו. היה משקה תורה לכולם. היה גאון עצום, אליעזר עבד אברהם. נו, אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה, אני ראש ישיבה, אתה אברהם אבינו, יש לי בת, לבן שלך בן, יאללה, מזל טוב. ואז אברהם מסתכל עליו ואומר לו, אליעזר, זה לא ילך. למה? אומר לו, אני ברוך, אני ברוך, ברוך השם אלוהי שם, ואתה ארור, אתה מכנען, אליעזר היה מכנען, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו, ארור וברוך לא הולך ביחד. בזה זה נגמר. אני אשאל אתכם שאלה, אם יבוא אליך בן אדם, תגיד לו, תשמע, הבת שלך, הבן שלי אומר לך, תשמע, אתה ארור ואני ברוך, אתם יודעים איך זה ייגמר.
והוא ישבור לו את הראש שלו. אבא שלך ארור, אמא שלך, כללות, פיצוצים, וזה סתם בן אדם. תאר לך אחד שהוא הראש ישיבה שלך ואתה אומר לו, תשמע, אתה ארור. אתה מבינים מה הולך פה? אליעזר היה צריך להשתגע. מה אליעזר עושה? מוריד את הראש, מקבל את הכל בהכנעה. והוא הולך לשליחות. הוא היה צריך להגיד כל הדרך, אני ארור, אללה חכה איזה בת אני אביא לבן שלך. בלי עין, בלי רגל, בלי ראש אני אביא לו. חכה. ומה הוא עושה? הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו. הוא מתפלל, עומד ומתפלל. אקרנה לפניי. אני רוצה שתעזור לי. היום באתי, היום יצאתי מהבית והיום באתי, קפיצת הדרך קפצה לו הארץ. הוא מגיע משם. איך הוא מוכר את הבת ליצחק אבינו? מה הוא עושה למבחן ביהדות? הבית של הבית של עובדי אלילים, רבותיי, מי לוקח בת של עובדי אלילים? שיהיו עובדי אלילים, שיהיו מה שלא יהיו. יש לה דרך ארץ ומידות? שתבח שם ולעד, הכל למעלה. קלה שעיניה יפות, כל גופה אינו צריך בדיקה, ככה אומרים חז"ל. מה זה עיני יפות? של העיניים כחולות? זה עיניה יפות? עיניה יפות יש לה עין טובה, יש לה עין יפה, היא אוהבת לתת, אוהבת להעניק. יש לה לב, יש לה לב לנתינה. אישה שיודעת להתבטל לשני, אין לה קושיות, היא מסוגלת לתת מעצמה, היא יכולה לעשות אפילו משהו שקשה לה בשביל השני. וואו, שימו לב, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה איזה תנאי יש לי. הנה עכשיו יוצאות בני העיר לשאוב מים, והיה הנערה אשר אומר אליה, עתינה קדך, והיא תגיד לי, שתה וגם נמלך אישה, ואותה הוכחת לבין אדוניך. זה התנאי. בסדר. הוא תרם קילה לדבר, הוא לא גומר לדבר עם הקדוש ברוך הוא. והנה רבקה, בת פתואל, היא יוצאת לשאוב. הוא ניגש אל הילדה ואומר לה, אגמיני נא מעט מים יקדך. ותאמר שתה. הוא שותה, וגם לגמליך ישאב. עד אם כאילו לשתות. זה הזיה. רבותיי, אתם יודעים מי זה היה אליעזר? לדעה אחת זה היה עוגמל לך בשן. אתם רוצים להשקות דבר כזה? אני הייתי מוציא צינור מהכינרת, ודוחף לו בתוך הפה, ופותח את זה על הפול שלה בכבי אש. ככה. אתם מבינים? ולמי הוא בא? לילדה בת 3. תני לי לשתות. סלח לי, אתה נכה? מה, אתה לא יכול להתכופף? שתי מה שמך, איזה חנבות, תשתה, מה אתה רוצה ממני? מה אני אשם לך? תרד למטה. והוא בא... מה את נותנת לו לשתות? תגידי, את רצינית? איי, איי, רבותיי, תקשיבו טוב. הוא גומר, הוא מסיים לשתות ואומר לו, וגם לגמליך ישאב עד אם כאילו לשתות. כמה גמלים אליעזר לקח? ויקח עבד 10 גמלים מגמלי אדוניו. 10 גמלים. מי שרוצה להתאמן בקיץ, להשקות 10 גמלים, אני אתן לו, הוא יוציא כמות של מים שיוכלו לשתות כל הגמלים, מהגוף שלו יצא, מהזיעה שלו. אתם יודעים מה זה להשקות גמל אחד? זה ספינת מדבר. זה שותה? הוא לוקח. הוא רק לוקח. יש לו למעלה, יש כאלה גמל עם דבשת אחת, יש דודה בשתייה, אני זה שתי מחלים. זה מחל של פול טרלר. הוא שותה, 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 עד שהיא סיים לשתות. לא שיהיה הרבה צימונו, הוא סיים לשתות. הוא סיים את אחד עוברת מהשני. 10 גמלים עם השקע. 10 גמלים. תגיד לי, את מטורפת. רבותיי, תדעו לכם, יש יסוד שאומר, אחד שעושה חסד ויש אהבת חסד. אתם יודעים מה ההבדל? כתוב שם, הנביא אומר, כי אם עשות משפט, מה השם אלוקיך דורש ממך? כי אם עשות משפט, ואהבת חסד, ועצנע הלכת עם אלוהיך. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתעשה חסד, תאהב את החסד. אתם יודעים מה זה פירוש אהבת חסד? אני לא יכול בלי זה. ראיתי השבוע, יש ספר של הרב יהודה דרי, ראיתי בספר שלו, הוא מביא ככה, תראו איזה יופי, הוא מביא בשם הרב סולובייצ'יק, הרב מבריסק עליו השלום. הוא אומר, אנחנו נתפגש, עוד מעט מגיעים לפרשת ויצא, שם כתוב, ויקח מאבני המקום, נכון יעקב אבינו, וישם מרעשותיו, וישכב במקום ההוא. נכון? הוא הלך לישון.
14 שנה שהם בבית שם ועבר, לא ישן, זה הלילה הראשון שהוא הלך לישון. לקח מאבני המקום, זקח אבנים, שם אותם, ושם מרעש אותם, והלך לישון. מה כתוב אחר כך שמה? והאבן, שמה כתוב, ועשב הראשון שכם במקום הבקר, וחלום, וניסו למוצא בארצה, ראשון מגיע השמיים, ונוכל להגיד, בוא! כך כתוב. והאבן הזאת, אבן? אמרת אבנים. אומרים חז"ל, למה אבנים אבן? היו אבנים מריבות זו עם זו. כל האבנים רבו ביניהם. עליי אני אחצדיק את ראשו. עליי אני אחצדיק את ראשו. כל אחת רבה עם השנייה, שאני רוצה שיעקב אבינו יהיה עליי. מה קרה? כולם נהיו אבן אחת. כי כולם רוצים לשמש את הצדיק, אז נהיה ביניהם, כולם נהיו אבן אחת. שואל הרב סולובייצ'יק, עליו השלום, תגיד לי. כולם נהיו אבן אחת, אתם רציניות? מי ישן על אבנים? רבותיי, קחו בבית בלילה, תנסו, שימו אבן ותשנו. אחר בבוקר גם וולטרנה מול ג'ה לא יעזור לך. המוח שלך יישאר ככה. מה אבנים? אומר הרב, אם הם כל כך רבו, שיעשו, יהפכו כולם לקרית. כך שואל הרב סולובייצ'יק, תשמעו מה הוא עונה. אומר, כי תדע לך, מריב לא יוצא קרית, מריב יוצא אבן. שניים רבים, מי יעשה חסד? כבר חסר פה בחסד. מה אתה רב? אתה יודע למה אתה עושה חסד? בשביל שיגידו שעשית חסד. תעשה חסד כי צריך לעשות חסד. רבותיי, אנחנו עושים לפעמים חסד בשביל שיגידו שעשינו חסד וישדברו עלינו ויספרו עלינו. אתם יודעים, פעם מישהו אמר, היה איזה רב אחד אמר ככה. הוא אמר, כתוב, ביום כיפור אנחנו אומרים בראש השנה, כי זוכר כל הנשכחות אתה. מה זה זוכר כל הנשכחות אתה? הקדוש ברוך הוא זוכר נשכחות? רגע, ומה שלא נשכחות הוא לא זוכר? מה, זיכרונות הוא לא זוכר, רק נשכחות? אמר הרב ככה, יש אנשים שעושים מצוות, עושים חסדים. אתה יודע שהבית כנסת הזה אני בניתי, כן? אתה יודע, אני. אתה יודע, אני תרמתי פה את כל המזגנים. יש כאלה? אתה יודע, אני קברתי פה את כל המתים. בטח, בגללך הם מתו. עברת המתים. אתה יודע, בזכותי יורד גשם. בטח, אנשים כמוך גם מבו לי ביו לעולם. הכל בסדר. הוא, אני! מבלבל את המוח! ספר את המצוות שלו, ועשיתי ככה, ושתאר! מה אתה מספר? והצנע הלכת עם אלוהיך. הגמרא במסכת סוכה אומרת, על מה נאמר הצנע הלכת עם אלוהיך? נאמר על, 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 על הכנסת קלה ועל קבורת המת, דברים שנעשים בפרסום, אפילו שם הצנע. אז דברים אחרים שאתה עושה, מתן בסתר, שתוק! אם עשית ואתה מספר, זה לא עשית בשביל המצווה, עשית בשביל לפרסם את עצמך. אז אומר הרב, כי זוכר כל הנשכחות אתה. זאת אומרת, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא זוכר בשמיים? אדם יבוא לשמיים, מחכה שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, בנית בית כנסת, עשית זה. לא מדברים איתו על זה. מה עם זה? אני לא זוכר. מה אתה לא זוכר? תדע לך, כל מה שאתה הזכרת לכולם, את זה אני לא זוכר. מה שאתה שכחת, את זה אני זוכר. כי זוכר כל הנשכחות אתה. אתה יודע מה שאני זוכר? מה שאתה שכחת. מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מספר לכולם את הדברים שלך? יש, כמדומני שהביא את זה בספר ראשית חוכמה. הוא אומר שהייתה אישה אחת שהייתה מסיימת כל יום את כל הספר תהילים, ובשמיים הענישו אותה על כל ספר שסיימה. למה? כי הייתה מספרת לכל השכנות שלה. מסיימת את כל התהילים. מסיימת כל התהילים, אתה יודע, אני, כל התהילים. כל התהילים. דוד המלך עומד עליי. בטח, הוא יכל גם לעמוד, הלכת לך גם בעיטה. למה לספר? מה אתה עושה דברים ואתה מפרסם? פרסם את גדולת השם, אתה מפרסם את עצמך? לא עושים דברים, רבותיי, בשביל לעשות שופוני. כלום, הפוך. הנסתרים, האנשים האלה שמתחבאים ועושים את הכל בסתר, בלי שידעו מהם. זה האנשים הגדולים, מתחת לרדארים, שלא יקלטו אותי, שלא ידעו ממני. בעל שם טוב הקדוש, אתם יודעים מה הוא אמר? אני בדור שלי, אתם יודעים מי זה היה בעל שם טוב? אי אפשר לתאר רבותיים, אי אפשר לתאר, לתאר בשכל מי זה היה הדבר הזה. מה זה היה המטאור הזה? הוא אמר, בדור שלי היה עוד אחד כמוני. אבל הוא זכה והוא לא התגלה. אבל אני הייתי חייב להתגלות. הוא זכה, אבל אני לא זכיתי. בעל שם טוב בהתחלה היה נסתר, אף אחד לא ידע עליו. החמי וגבי גרשון מקיטוב, שהיה המתנגד הכי גדול שלו, הוא רב עם מרמח אותו, איך התחתנה עם דבר כזה, עם עם הארץ כזה, שרבו עמי ארצות כאלה בישראל, בעל שם טוב, היה הולך עם סוס ועגלה, לוקח עתיד, לוקח זה, חשבו אותו איזה,
כשהוא התגלה, וואו, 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 מה שנעשה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. רבקה לא מחפשת כלום. מה אכפת לי, הוא גדול, הוא קטן. יש חסד? הבח שמו לעד, אני שמחה. אותה הוכחת לבין המתיך. רבותיי, זה מידות. אני לא עושה חשבון למה ומי וכמה ואיך. אברהם אבינו, היה לו אהבת חסד. הוא, כשהיה הקדוש ברוך הוא, עשה את כל הפטנטים כדי להשאיר את אברהם אבינו בבית. ויראה אליו השם באלוני ממרא, פרשת שבוע. קראנו שבוע שעבר. כל התירוצים שבעולם היה לו, והשם רצה את התירוצים האלה, השם הביא לו אותם, השם לא רוצה שיפריעו לו, כי ביום שלישי הכי כואב למילתו. אתה בניסי בתשע שנים. בואי נה, אתה חולה, זקן, מכל הבחינות אתה פטור מהכל. והשם הוציא חמה מנרתיקה, כדי שאתם יודעים את חמה מנרתיקה? יעני, מישהו אומר ברחוב זה כמו היתושים האלה שהכנסים בתוך הזה, ככה, זהו. והוא יושב פתח האוהל כחום היום, חום אימים, מה אתה עושה פה? כנס, עדיק מזגן. שום דבר. היה לו כמה תירוצים, חולה, פטור. חלש, לא חולה, הוא חלש, הוא זקן. היה לו תירוץ שחום אימים בחוץ, ומי יבוא? והיה לו עוד תירוץ, השם בא לבקר אותו. מי יכול לעזוב את הקדוש ברוך הוא וללכת לקבל אורחים עכשיו? לא נעים, השם בא לבקר אותו. מה, אני אשאיר אותו פה? ואברהם השאיר את הקדוש ברוך הוא ויצא, וממנו למדנו שגדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה. מה יש לך? אין תירוצים. אני אוהב חסד, אני לא יכול בלי זה, אני לא חי. זה כמו תגיד לי, אל תנשום. לא יכול. לא יכול. מידות? זה כל התורה. מידות? זה כל התורה. לדעת להתבטל, לדעת לוותר, לדעת לסלוח, לדעת להעביר על רצונותיי. אני לא רוצה, אני לא רוצה, לא בא לי, אין לי כוח, אני חלש, אני עייף. עכשיו מתפללים, עזוב, מחר. תעביר על מידותיך. כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. אתם יודעים מה שזה? למה צריכים לעשות קושיות? ולמה צריכים לעשות תירוצים? מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. אחד בא אומר לך, קח מיליון דולר. למה? בשביל מה? אבל למה שתביא לי את זה? לא חבל? אתה לא צריך את זה? קודם כל לוקחים, ואחרי זה ברוחים. שוגע. תודה רבה! השם יברך אותך! והולכים הביתה! מה אתה? אולי לא... אולי... אף אחד לא שואל את זה לא. שהגיע לך מצווה כל כך גדולה שקוראים לה חסד. כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. עכשיו זה עניין לתירוצים ולקושיות. עכשיו עושים, זה עניין זמן לעשות. זו, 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 זו רבקה אימנו. היא גדלה בבית של עובדי עבודה זרה. גם האימהות שלנו. רחל ולאה. מי היה אבא שלהם? איזה בן אדם מטורף. גם בפרשה הזאת הוא מופיע, עמדרו בזה. והיא קירות אחיה את הצמידים והנזמים על ידי אחותו, הוא רץ. לאן רץ? חזל אומרים, עיניו נתן בממון. מרן הרב עובדיה אומר, מה זה עיניו נתן בממון? עליו השלום אומר, חזל אומרים, שמי שרץ, זה נוטל אחד מ-60 ממאור עיניו של אדם. אדם שרץ, זה מקלקל את הראייה. אומר, למה הוא רץ? אבל זה מקלקל את הראייה. אומר, עיניו נתן בממון. אמר, עזוב את הראייה, תן ממון. עיניו נתן בשביל הממון. הוא רץ. והיא קירות את הנזד והצמידים. איזה אורח! יש את מי לשדוד. הוא רצה לקחת לאליעזר ולהרוג אותו. חזל אומרים, והנה עומד על העין. מה עשה? אליעזר אמר שם המפורש. ואליעזר לבן רואה אותו בחוץ עומד עם הגמלים באוויר. יא. הלו! בוא ברוך השם, למה תעמוד בחוץ ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים? מה אני צריך להיות באוויר? רד למטה. אליעזר יורד. ואנוכי פיניתי הבית, רשי, מעבודה זרה. בן, אתה הולך לקחת ליצחק אבינו, עולה תמימה, בית של עבודה זרה? מאיפה אברהם הגיע? דרך. מאיפה רבקה הגיע? בתואל. ירחם השם, למה קראו לו בתואל? אתם לא רוצים לשמוע. כמה האדם הזה היה מושחת. כמה היה מתעסק עם כל דבר שזז בשביל התאווה שהייתה לו הבהמית. אתם לא רוצים לדעת מי זה היה בתואל. מי זה האח של הלבן? ירחם השם, עוד יסופר וידובר.
הוא הרמאי הכי גדול שקם עלי אדמות, לא יכול לצחצח לו את הנעליים אפילו. אתם לא יכולים לתאר מי זה היה לבן, אי אפשר לתאר בשכל. הרי ידוע שתמיד בשבתות היה דורש בשבת בתקופה של רבנו הארי, אז היה את ה... את, איך קרא לי, ברך לי השם שלו? האלשיך הקדוש, האלשיך הקדוש עליו השלום היה דורש בשבת, פילי פלאות, האריזה להם בא לשמוע אותו, מרוב שהוא היה מדבר מתוק, הוא היה קדוש עליון. היו באים המונים לשמוע אותו. אז הוא ישב לדבר בשבת, והוא מספר על לבן בפרשת וישלח. הוא מספר על לבן, מה היה עם, לא וישלח, סליחה, פרשה לפני כן, ויצא, מה לבן עשה ליעקב, וכל הרמאויות שלו. ויחלף את מזכורתי עשרת מונים, יעקב אומר. עשר פעמים, חזל אומרים עשרת מונים, עשר עשיריות, מאה פעם. אז האלשיך הקדוש התחיל למנות מאה פעמים שלבן איך שיקר את יעקב. והוא מונה אחד, והוא מספר להם איך עבד עליו, מה זה. מנה את כל המאה והסביר אחד לאחד. האריזל יושב בצד, האריזל זה לא בן אדם שצוחק. פתאום רואים את האריזל עושה ככה. חידוש. נחילה כבוד הרב, לא הרב זחק. אמר להם, אני אגיד לכם, מהשמיים גזרו על לבן הארמי הרשע הזה, שבשעה שרבי משה אלשיך מדבר ומונה את העבירות שלו, שיעמוד פה ויגיד שזה נכון. ואני רואה את לבן עומד פה, שרבי משה אלשיך מסביר מה הוא עשה, אומר, כל פעם שהוא מסביר, אומר, נכון, ככה עשיתי. נכון, ככה עשיתי. נכון, ככה עשיתי. אומר, טוב, אז למה הרב צחק? אומר, בסוף, שהוא מנה את המאה, אמר, זה לא עשיתי, אבל חבל שלא ידעתי, אם הייתי יודע, הייתי עושה. אתם מבינים על מה מדובר? זה משהו מטורף. זה וחד שקרן, זה שקרן טורבו, זה לא... זה לא מה פשוטים. וזה אח של רבקה. וזה אבא של רחל ולאה. אבל איזה מידות יש בהן, באימהות הקדושות של ויתור ונתינה? השבוע הייתה פטירתה של רחל אמנו. לנסות להכיל בראש מה זה רחל אמנו. הוויתור שלה. לוותר על יעקב פירושו של דבר ללכת להיות של עשיו. אבל שאחותי לא תתבייש אז אני הולכת. אותי אנחנו יודעים לוותר, אני שואל, יודעים לוותר או לא? על הנוחות שלנו, על הזמן שלנו, על השינה שלנו, יודעים לוותר או לא? אדם הולך להתחתן צריך לדעת, אני הולך לקראת ויתורים. אישה הולכת להתחתן צריך לדעת, אני הולך לקראת ויתורים, ויתור, זה כל הבית. רוצים אהבה ואחווה, שלום ורעות. איך אמר פעם מישהו? בהתחלה זה אהבה. אתה רואה אותה הולך איתה ברחוב, חונקים אחד את השני. חונק אותה. אחר כך אחווה, כמו אח ואחות. יד. אחר כך, שלום. אחרי זה, רעות. אני אתקשר אלייך. את תקשרי אליי. ואני חוסם את אשתי, לאמא של הזאת, כמו אמא שלה אותו דבר. ככה זה. סדר. לא! שלום. אתם יודעים מה זה שלום? אני תמיד, בדרך כלל, אם אני רואה שיש זמן או שיש כאלה לחוצים, שלפני החופה, אני בא לנושא חופה, בדרך כמה זמן החופה? ארוך. אני קורא את הבן אדם הזה, לא רוצה. אבל לפעמים אני, ממש, אני אף פעם לא מעריך, אני אף פעם לא אוהב לעשות, לצייר אנשים בעריכות. אבל לפעמים אני ככה לפני החופה אומר לאנשים, אני אומר, חתן, אתה רוצה יצאה טובה לחיים? אתה רוצה קלה יצאה טובה לחיים? שניכם תלמדו לוותר. אתה תוותר אליי, תוותר לך, אתם תצליחו. אתם תצליחו. בית שאין בו ויתור, זה בית שנועד ליפול. וזה עולה אחד שום דבר. בשביל לעשות שלום, אתה אומר אהבה ואהבה, שלום ורעות. אתה רוצה שיהיה שלום? איך עושים? עושה שלום בתפילת 18, אתם יודעים? איך עושים? מתכופפים והולכים אחורה. לעשות שלום צריך לדעת להתכופף, צריך גם לדעת לוותר. אני מוכן להתכופף. ואני מוכן גם לוותר. אתה הולך אחורה, אתה משחרר מהמקום שלך. כך. הנה, קח את המקום, בוא לפה. זה נקרא שלום. לדעת לעשות שלום זה לדעת לוותר. לעמוד על שלי, סתם מידת אכזריות וגאווה. אבל אני אמרתי. אני אמרתי, וזה מה שיהיה. שאנשים חושבים שהם בצבא. קוראים לו בצבא. צריך לדעת לוותר. אתם יודעים, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין על הפסוק שקר החן והבל היופי אישי יראת אדוני תתעלל. שקר החן זה דורו של משה רבנו. משה רבנו, אבל אתם יודעים איזה דור דעה? כולם לומדים תורה מפי מי?
לא איזה רב בא עכשיו, איזה הגיע איזה רב, כותבים הודעות. הוא למד, משה רבנו, אתם יודעים מה זה? משה רבנו דיבר עם הקדוש ברוך הוא, נותן לך שיעור. אתה שיעור, שומע שיעור מאהרון הכהן, מ-70 זקנים. אתה אוכל מן, שותה בירה של מרים. מי ששותה בירה של מרים לא שוכח כלום. אין שכחה, זוכר הכל. פילה פלול, איזה דור. שקר אחן. הבל היופי? הבל היופי מי זה? זה דורו של חזקיה מלך יהודה. שנעץ חרב בבית המדרש ואמר, מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו, ובדקו מדן ועד באר שבע ולא מצאו תינוק ולא תינוקת שלא בקיאים בהלכות טומאה וטהרה, הלכות הכי קשות בתורה. הבל היופי. נו, אז מי זה הדור המוצלח והמבורך שאתה מצביע עליו ואומר, וואו, אישה יראת אדוני תתהלל, זה דורו של רבי יהודה ברבי אלי. שהיה רבי יהודה ברבי אלי, מלמד התלמידים שלו, היו 6 תלמידים מתכסים בתלית אחת ולומדים תורה. דיברנו כרגע על כמה שאנחנו עשירים היום, אז שם זה היה מצב שלא היה בגדים לאף אחד מתוך 6, וכל 6 התכסו עם בגד אחד, אין להם בגדים. הם כאלה עניים, אין להם בגדים, 6 מתכסים בבגד אחד. זה אישה יראת השם תתהלל. מה? מה כל כך תתהלל בזה שהם מתכסים בתלית אחת? רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, יש מציאות ש6 יכולים להתכסות בבגד אחד? במציאותית איך זה הולך? הרי זה לא יכול להיות לכאורה. אתם יודעים מתי זה לא יכול להיות? אם כל אחד ימשוך אליו, לאף אחד לא יהיה. אבל אם כל אחד ידאג של השני יהיה, לכולם יהיה. זה היה דורו שרבי דבר אליי. כל אחד אמר לשני, אח שלי, אני מסתדר, קח לך, קח, הכל בסדר. לזה קוראים אישה יראת השם. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, תגיד אישה חסידת השם, מה זה יראת השם? מה קשור יראת שמיים למידות, לנתינה? רבותיי, כי תדעו לכם, מי שיש לו יראת שמיים, אמיתית, יש לו מידות טובות, יש לו דרך ארץ. מי שאין לו יראת שמיים, דעו לכם, אין לו מידות. אם היה פוחד מהקדוש ברוך הוא והיה מחשיב את השם יתברך, אולי מעז לעשות דברים כאלה שהם לא צריכים להיות. לא. יראת שמיים זה ערובה למידות טובות. ותראו תמיד גדולי ישראל שהם יראי שמיים גדולים, תראו את המידות שלהם, זה לעמוד ולהתפעל, להתפעם. וואו, מה זה הדבר הזה? איזה עוצמה. וזה רבותיי אישה יראת השם. כל אחד נותן לשני. אם שניים יחזיקו פה בחבל, ואני אמשוך את החבל אליי, הוא ימשוך את החבל אליו, אתם יודעים, יש פה שתי תוצאות שיכולות לקרות. או שאני אהיה חזק, ואז אני אמשוך חזק, אני אפול על הגב, הוא יפול על הפנים. או שהחבל בסוף יקרה באמצע, ושנינו ייפול על הגב. זה שתי תוצאות שיכולות להיות. אבל אם שנינו משחררים חבל לשנינו, לשנינו יהיה חבל והכל יהיה בסדר. שיש נתינה, שיש מידות, שיש דרך ארץ, יש עולם. 3 דברים העולם עומד על התורה, לעבודה ועל גמילות חסדים. אחד מעמודי העולם זה גמילות חסדים. גמילות חסד פירושו של דבר ויתור. אני רוצה לנוח, למה שאני אעזור לך? יש לי כסף, למה שאתן לך אותו? אני עבדתי עליו. אמרתי לכם פעם, פרייר! פרייר! מאיפה באה המילה פרייר? זה בגרמנית, זה בא מהנאצים. תגידו לי איך אומרים בעברית פרייר? נו נו, יש מילה כזאת בעברית? מה זה פרייר בעברית? וואי, דפוק, זה משוגע, אין מילה כזאת בעברית, זה בא מגרמנית. אם אנחנו נגדיר את המילה פרייר, אין חסד בעולם. מה, אני פרייר שלך? האוטו תקוע באמצע הרחוב בגשם, תעזור לי לדחוף את האוטו. היום כבר לא דוחפים מכוניות, היום כולם כבר גיר אוטומט. ואתה יוצא מהאוטו, כולך מתרטב, וזה יושב לך בתוך האוטו, ואתה דוחף אותו. עם מחשב, הוא יושב, אני דוחף. איך? ועוד בגשם. חסד! חסד! בואי נה תבין, אתה דומה לקדוש ברוך הוא. אתה נדבק בו. חסד! כן רבותיי, כן, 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 כן. זה עושה אותך בן אדם. זה עושה אותך מושלם. מה, אני אוותר מעצמי על, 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 על הנוחות שלי? מה, אני אצא מהבית עכשיו? מה, אני אלך לעזור לו? מה, אני עבדתי על כסף, אני אתן את זה לעני, ועבדתי על זה, מה, אני פרייר? צדקה תציל ממוות. אתה דומה לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא מפרנס, גם אתה תעזור לפרנס. כן, כן, תיתן, תוציא, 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 ונתינו. זה מושג של שלמות, תדעו לכם, שלמות, לא לראות רק את עצמי. אני סיפרתי לכם פעם, על אותו אחד, שאני אספר בקיצור, אותו רב שהגיע לעיר, והוא הגיע לעיר, ואף אחד לא הכיר אותו, והוא חיפש ככה משהו, מקום להניח את הראש בלילה, וזה משהו קטן לאכול,
אז אמרו לו, תשמע, אדוני, יש פה איזה בית אחד של יהודי אחד מכניס אורחים, אין דברים כאלה, כמו אברהם אבינו. אמנם אין לו הרבה כסף, אבל מה שיש לו הוא מתחלק עם כולם. הגיע לשם, הוא לא ימין למה שהוא רואה. הבן אדם בנה במלא מיטות, ולכולם אוכלים ושותים, והכל על חשבונו של בעל הבית, בלי שקל, בלי פרוטה. הרב כל כך התפעל, היה שם יום, יומיים, שלוש, והלך. בא ליהודי הזה, אמר לו, תגיד לי, מאיפה יש לך כסף? הוא אומר, אני אין לי כסף, מה שיש לי, אני מתחלק עם כולם. שתבח שמולד, נתן לי, אני נותן גם להם. אמר לו, הרב, תקשיב טוב. אתה צדיק אתה. אם ככה שאין לך כסף, אתה ככה עושה צדקה, מה יהיה אם תהיה עשיר? בוא הנה אליי. לקח מטבע, אמר לו, זה מטבע שאני מברך אותה. איך שזה ייכנס ליד שלך, תהיה עשיר גדול. ובעזרת השם תהיה עשיר, ודאי תעזור לכל העניים. ואתם יודעים מה קרה? הוא קיבל את הכסף, הוא התחיל להיות עשיר, וכמה שהוא נהיה יותר עשיר, נהיה יותר קמצן. עברו השנים, 5-6 שנים, הרב עובר עוד פעם באותה עיר, אומר, תגיד, מאיפה פלוני אלמוני? זה שהיה. תגיד, גביר! הגביר! מוישה! מה מוישה? זה לא מוישה של פעת. זה אתה צריך להיכנס לבית שלו, אתה צריך להזמין תור, יש שם שומרים בחוץ, שני מלאכי חבלה, שלא תעיז כנס, חבל לך על הזמן. מה אתה חושב שזה ככה, אפשר להגיע אליו? אמר לי, מה? איפה הוא גר? הוא לא בא, לא פה בשכונת הארגזים, שם איפה המיליונרים? זה שם סביון. הלך לשם, רואה איזה טירה, ירחם השם כמו מלך. איזה שערים עם שפיצים למעלה, מי שיעיז לעלות שיהיה שיפוד. ושתי שומרים עושים ככה, בצעוני השומרים, יקוני בצעוני. מה נאמר? אני רוצה להיכנס. יש לך תור? הזמנת תור? דיברת איתו? אמר להם, לא דיברתי עם אף אחד. לכו תגידו לרב פלוני נמצא פה. הלכו, אמרו לו את זה. אמר, תביא אותו מהר, ירדתי לב, חיבק אותו. הרב בלב שלו, אומר, כן, כן. בוא הרב, בוא תעלה. יש ארוחת צהריים, יש בשר, יש דגים, יש זה, יש פה, יש שם. הרב רואה איזה בית. רצפת בהת ושש ודר וסוחרת, כמו של החשברות. איזה נברשות בסלון, איזה שטיחים. מה הולך, איזה כלים, איזה... פהר, עוד ועדה, פהר! הרב, בוא שב לאכול, רגע, אני רוצה לראות את הבית. אחר כך, לא, לא, בוא, בוא. מסתובבים פה, מסתובבים שם. הרב, זה הפטיו, זה המדיו, זה... הרב נכנס למרפסת, מסתכל, רואה איזה גינה, איזה עצי בסמים, איזה פרחים, ציפור גן עדן, ציפור גיהנום, אל תשאל מה אין שם, פילי פלאות. טוב? הרב, רואה שיש לו שם במרפסת כזה ויטרינה שסוגרים אותה עם חלונות שקופים, שמשות. תגיד לי, יש לך אולי בבית נייר כסף? כן, אתה יכול להביא לי? כן. זה בדרך הולך להביא נייר כסף, חושב בלב שלו, אללה, הדתיים האלה עוד לא באים, כבר עושים נייר כסף, לקחת משהו הביתה, מה עכשיו נייר כסף? אבל הוא לא מקשה קושיות, לא נעים. איזה חתיכה, הרב אמר לו ככה, אמר, הוא רוצה לקחת הרבה אוכל. זה חתיכה. הביא לו. הרב אמר לו, תודה, סוגר את הדלת, לא מבין מה הרב עושה, סוגר את הדלת של הויטרינה של הזכוכית, ועומד מאחרי הזכוכית, ואומר לו, אתה רואה אותי? אמרו לו, כן, בלה, כנראה הרב הזה, משהו הסתובב לו בראש. מאז שהוא בירך לי את המטבע, כנראה זז לו מטבע אחד בתוך המוח שלו גם. אתה רואה אותי? אמרו, בטח אני רואה אותך, זה זכוכי. אמרו לו, יופי! מה עכשיו? הרב לוקח את הנייר כסף, מצמיד אותו לחלון, עושה ככה. אמרו לו, תסתכל עכשיו, אתה רואה אותי? הוא אומר לו, לא. אמרו לו, אז מה אתה רואה? הוא אומר לו, את עצמי. הרב מקפל את הנייר כסף, אומר לו, כך. אומר לו, מה זה? לא תדע לך, כל עוד לא היה לך כסף, ראית גם את השני. איך שבא לך כסף מול הפנים, התחלת לראות רק את עצמך. זה מה שקרה לך. מרגע זה אני לוקח את המטבע שלי חזרה, ותחזור להיות עני. כי אם זה מה שגרם לך הכסף, אתה לא צריך כסף. אני קיללתי אותך, לא בירכתי אותך. הרב, לא, אל תיקח לי. אל תיקח לי. איך אומר שם דוד המלך? ורוח קודשך, אל תיקח ממני, אל תיקח לי, הרב. אמר לו, מה לא ייקח לך? סגחת נראה, בושה וכלימה. סגחת את הדלתות, הזמנת תור, שתי מלאכי חבלה, מה זה פה? מה זה? זה גיהנום? מה עשית? וואלה, לא היה לך כסף, דאגת לכולם, היה לך כסף, אתה משוגע? תתפייש לך. כבוד הרב, אני מבטיח לך, באמא שלי. באמא שלי, כבוד הרב. זהו. אני מעיף את השומרים האלה לכל הרוחות. אני עוקר את השערים.
ייכנסו לבית הזה מי שרוצה, מה שרוצה. אני עושה ארבע פתחים כמו אברהם, אבינו, אתה רוצה גם מהתקרה ייכנסו. רק אל תיקח לי את המטבע. אתה אמר לו, אתה יודע מה? שימו עסק, אני בודק אותך לעוד שנה, אני בא לביקור. אם אני עוד פעם מוצא את זה, אני מחזיר אותך ליותר נמוך ממה שהיית. וככה הסיפור הזה, רבותיי, מדבר אלינו. לפעמים אנשים מקבלים קצת איזה משהו טוב, הם מתחילים לשכוח את עצמם. אני ואני, ואני ואני, ואני ואני ואני. גאוות אדם היא תשפילנו. כל אחד ואתה צריך להבין. מידות זה חיים. תמיד שיש לו מידות טובות, ולענבים ייתן חן. שורש כל המידות הטובות זה ענבה. שורש כל המידות הרעות זה גאווה. יש כאלה חושבים שצריך לקנות מידת ענבה. לא, לא, ממש לא. מי שקונה מידת ענבה, יש לו עוד גאווה. צריך פשוט לא להתגאות. כשאתה תפסיק להתגאות, אתה תהיה כבר ענב אוטומטית. יש כאלה ענבים, אבל הם ענבים לא מעוסרים. ענבים של שמיטה. משהו כזה, יבול נוכרי. יבול נוכרי. זה לא ענבה. אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם, היה זה אחד. והוא היה, הוא יוצא לשידוחים. הוציאו אותו לשידוחים, והשדכנית מביאה לו, הוא היה תלמיד חכם, מביאה לו בחורים, מביאה לו בחורות, כל אחד יותר טובה מהשנייה, וכל אחד שמביאה לו, אומר לה, לא, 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 זאת הגיעה לעד פה. מה זה, משוגע זה? כולם הוא מוצא פסול. עד שפעם אחת, הביאה לו את האחת, אין, האחת והיחידה, אין עליה בעולם, אין, כולם יעידון יגידון, זאתי, אישה יראת השם היא תתעלל, מידות טובות, דרך חץ, טוב לב, אין סופי, צנועה, הכל יפה. אמר לה לא. כשהתחלית קיבלה עליו, אתה חלסת, חסטרסת, עד פה. תגיד, אתה נורמלי אתה? אתה לא מתבייש? מה אני הביאה לך? יותר אם זאת לא, אם זאת לא גואלתך, אין אחרת גואלתך. לך! אמר לו, מה אני אעשה? אמר לו, לך תעבוד על המידות שלך, אתה גאוותן. תעבוד על המידות גאווה שנה, אחרי זה אני אדבר איתך. אמר לה, תודה רבה, אני אעבוד על הגאווה, אני אעבוד על הגאווה. שנה שנמה עבד על הגאווה, לא הפסיק ללמוד רק על הגאווה. אחרי שנה, אמר לו, עבדת על הגאווה? אמר לו, חבל לך על הזמן, ענב שדרכו אותו ויצא ממנו יין, ואפילו מיץ ענבים יצא. טוב, יאללה, יש לי עכשיו שידוך בשבילך. מה הביאה לו? עוד פעם החזירה לו את אותה אחת, הכי טובה שהביאה לו פעם קודמת. אמר, בוא, עכשיו הוא חזר בתשובה, אני בסדר. הוא חוזר אליו, מתלפד עליה. תגידי לי, את לא מתביישת? מה עשיתי? איך את מעיזה להביא לי אותה? למה? שנה שעברה שהייתי רק צדיק, בלי ענבה, לא לקחתי אותה. עכשיו גם אם ענבה, את מביאה לי אותה. שאני כזה צדיק וגם ענב, תתביישי לך. איזה ענב, זה אבוקטו זה. הענב, זה קלבשה. מה זה? יש אנשים לומדים? תבח שבוע, אני ענב. איזה ענב שתבח שבוע לעד. כולם לפני כהסבי השדה. אני ענב. זה לא נורמלי. אדם צריך להבין שכל מה שיש לך, למעשה אין לך. בזה אני רוצה לסיים. יש מצב שאדם מרגיש שבגלל שאני חכם, אז כולם חייבים לי. בגלל שאני עשיר, אז כולם צריכים לכרוע ברך, כאילו אני, כאילו הוא אמן. אתה צריך להבין דבר אחד. קיבלת מהקדוש ברוך הוא מתנה של עשירות, אתה חייב את זה לקדוש ברוך הוא, זה לא שלך. הוא נתן לך את זה. קיבלת שכל, חוכמה, זה של הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לך את זה, נכון? לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח, הכל שלו. אז הוא נתן לך משלו משהו שתשתמש בו. אני אשאל אתכם שאלה. אם אחד בא אליך ואומר לך, חבל לך על הזמן, קיבלתי מהבנק הלוואה $1,000,000. מה אתם אומרים? הוא יכול להתגאות? קיבלתי הלוואה $1,000,000. כמה הלוואה הביאו לך? 200 שקל. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. זה לכאורה יש לו $1,000,000 ויש לו 200 שקל, אבל אני אשאל אתכם שאלה הפוכה. כמה הוא חייב? $1,000,000. וכמה הוא חייב? 200 שקל. זה $1,000,000, אולי גלגול הבא יכול להחזיר. זה עם ה-200 שקל סיבוב אחד בשטיב לך, הוא גמר את החוב. אדם בא, אני קיבלתי, יש לי, אני עשיר. אתה עשיר? זה השם נתן לך, אתה חייב לקדוש ברוך הוא יותר ממנו. הוא חייב לקדוש ברוך הוא את הקצת שהוא קיבל, אתה חייב כל כך הרבה, מה אתה מתגאה? זה שלך? קיבלתי שכל! שכל, חכה, קראו אותך, חכה.
יגיד לך, היית חכם ועשית כאלה שטויות, שבוך את כל העצמות. וזה, אהבל מסכן, אהבל, מסכן, אהבל, מה נעשה את זה? אהבל, אהבל, יאללה, מה נעשה את זה? לא נורא, נחם עליו. הרי שוטה, חשו, הרי שוטה וקטן, הכל בנשימה אחת. יאללה, לך. צריכים לזכור. לקנות מידות זה המתנה הכי גדולה בעולם. אליעזר לא בדק את רבקה, לא בעירת שמיים ולא בכלום. תדעו לכם, רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אתה יוצא לשידוך, ואתה רוצה לשאול אם אישה הזאת עירת שמיים, ואם יש לה מידות ודרך ארץ, ואם אישה טובה. אם השם אוהב אותה, אולי השם לא אוהב את האישה הזאת. ואתה הולך איתה לבאר, לשתות מים, ואתה רואה שהאישה הזאת, המים עולים לקראתה. אתם יודעים מה זה? בן אדם שהמים עולים לקראתו, לא רוצה הקדוש ברוך הוא שיתאמץ, להתכופף כל כך הרבה, יוריד את היד למטה, המים עולים עד למעלה, והוא לוקח ושותה. קרה לך, אני מתחתן איתה, לא שואל כלום. איזה צדיקה. שאליעזר עבד אברהם בא וראה את רבקה, ראה שהמים עולים לקראתה. נו זהו, תגיד לי שאתה, בעזירה לאז, לא בודק אותה בכלל, זה יותר שצודקת. תדעו לכם רבותיי, גם אם יתעשה מופתים וניסים ואין לה מידות, לא שווה גרוש. דרך ארץ, קדמה לתורה. כולנו צריכים להבין שמתנה הכי גדולה בעולם זה מידות. לדעת לוותר, לדעת לעשות חסד, לדעת לעזור, לדעת לעודד בשעת צרה בר מינן שלא תבוא. לדעת לשמוח עם החבר שלך בשמחה שלו. זו עבודה גדולה. אשר אנחנו כולנו יחד רבותיי נעבוד באמת בצורה נכונה לדברים. ודאי שנגיע להישגים גדולים בעבודת השם. ואנחנו נהיה קודם כל מרוצים מעצמנו. כי שיש לך מידות טובות אתה נעשה מושלם. אתה נעשה יצירה שלמה של הבורא ברוך. אתה נהיה דומה לקדוש ברוך הוא. מהו רחום אף אתה רחום, מהו חנון אף אתה חנון. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת להתחזק בתורה, ביראת שמיים תורה, במידות ודרך ארץ. אמן, כן, יהי רצון.